דבקה כרמיאל חובר לפסטיבל כרמיאל הראשון בשנת 1987. את הריקוד חיבר משה תלם, את המוזיקה מנולו מקיבוץ מעברות. הריקוד בנוי מבית אחד, שלושה חלקים, שכל חלק חוזר על עצמו פעמיים. אני מראה את החלק הראשון. תמיכת הכף, דרוך. תמיכת הכף, דרוך בשמאל. שני צעדי הליכה, צעדת חילוף. שני צעדי הליכה, צעדת חילוף, שימין, שמאל, סגירה בעקב. אני עושה פעם את כל הקטע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, חוזר עוד הפעם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בפעם השנייה, פונים עם הפנים למרכז המעגל. חלק שני, מתחילים עם הפנים למרכז המעגל, שהידיים אוחזים למטה. דרוך, צעדת חילוף מהחול, שיוף בימין לפני שמאל, 1, 2, 3, וצעדה תימנית ברגל שמאל לאחור מהירה. 1, 2, 3. יש לנו סגור, שיוף, מכה, רד, קום, עלה, 1, סגור. את הצעד הזה עושים עם כל כף הרגל. אני אראה את זה רצוף פעמיים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. חוזר עוד הפעם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, סגירה. חלק שלישי, ממשיכים על קו המעגל, אחיזת ידיים נמוכה. עכשיו יש לנו פה כפיפת ברך ימין והרמת רגל שמאל, 1, ואז צעד כפול בימין, 1, 2. זה יוצא רצוף, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, עמוד. צעדה תימנית מהירה לימין ולשמאל. ימין, שמאל, דריכה בימין ומספרת בשמאל קדימה, ימין, שמאל, 3, סגור. יוצא פעמיים ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. חוזר עוד הפעם. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4. 1, 2, 3, סגירה. עם המוזיקה.